קח את התרבוש למימונה. שימי לו משהו במרוקאית. אני אשים. יש לך? שימי מרוקאית, רוצים לרקוד מרוקאית. להעיר את כל הזקנים. מוסטש, תהיה מוסטש. יוצא אשכנז. איך? אלה, איך בדיוק אני? היא התרגלה כבר אליך, אלה. Jesse, look. Look at the camera. Yeah.
Thank you, thank you. אני אמרתי שזה, אם יש לך, אם אתה נוסע, אז תשב על זה. Thank you.
שלום, איזה חיוך. אלי, זה הצד הכי טוב שלך? באיזה שעה קבוע, גברים? אני לא יודע לי. אה? הכי טוב. זה הכי טוב. זה כבר הכי טוב. זה הכי טוב. אוקיי, תודה רבה. זה לא נשאר אוקיי. זה מה שאני תודה רבה. Thank you.